בחוץ אפל וקר ואין לאן לברוח. סביבה אלפי בתים שרים לאין אף מקום שאוהב. עתיד למנוכר בוחר באפס כוח. מאיים הוא הרחוב הריק פוער לתאום ששואל. מבקשת עם מקלט מיטה ונפש שתבין ללב, רק למצוא מנוחה, מזור לכאב. עוד רוצה לדעת שקט ויום יום שלב, ובסוף תמצא. כי יש שם מקום מקבל ומכיל והוא בית יוצר נפלאות. והיום היא תוכל עוד למחות הדמעות, מורשת אברהם לבית מיטה נבלט בטובך, ושער לעתיד מבטח לעקוח רגלך. מורשת אברהם הוא באמת מקום שנותן לי המון. זה החיים שלנו, אנחנו הולכים לישון עם זה בלילה, קמים עם זה בבוקר, כל חג הבנות איתנו. נתנו לי לסלול לעצמי את הדרך ולבנות לי מקצוע, והבית היהודי שאני רוצה לבנות. הנתינה פה מעל ומעבר. אווירה טובה וחברותית. זה בית, זה פשוט בית. וזה המשכן, הוא השביל היסוד ובו יצר חיים שנאור. כי מכאן היא יוצאת בדרכה אל האור ביום, כי יבוא בתפארת תקים אז תקצור מרינה פירות, ועוד בוא תישאי תפילה על גזרות שירשו אדמות וכוח שקמת יאפילו בסולם. ממלכה אשר בנת עוד תיכוני לעולם. מורשת אברהם זה פשוט הבית של הבנות, הבית שנותן להם את הביטחון, את הבסיס, את ההווה ואת העתיד. בואו להיות חלק מהדבר המדהים הזה, בואו תעזרו לנו לתת לבנות האלו 365 יום בשנה של בית.